נבחן את השאלה מתי תקבולי ממשלה ממיסים גבוהים יותר כאשר יש לנו מס קבוע על כל יחידת ייצור, על כל יחידה שנמכרת. אז מה זה מס קבוע? מס קבוע, אנחנו מסתכלים על זה, אם אנחנו ניקח את עקומת ביקוש והיצע רגילה, את עקומות הביקוש והיצע הרגילות, אז מס קבוע זה מנקודת ראות של היצרן, התייקרות של מחירי חומרי גלם, למשל, או עלייה בשכר העבודה, לכן הוא ירצה לצמצם את הייצור שלו, אז עקומת ההיצע זזה שמאלה ל-S פלוס T, שזה פלוס מס, כאשר התזוזה היא בגובה בדיוק T. אז מה קורה בשיווי המשקל החדש? בשיווי המשקל החדש, אנחנו רואים שזה ה-P של הצרכנים, ואנחנו יורדים לפה, זה ה-P של היצרנים, ולמעשה, וזה מה שקורה, זה מחיר השוק של המוצר עולה יחסית לשיווי משקל, והכמות קטנה. נקודת שיווי המשקל זה היה המחיר, נסרטט אותו, והכמות הייתה גדולה יותר. אבל בעקבות הטלת המס, עברנו לנקודה, מהנקודה A לנקודה B, שבה מחיר השוק של המוצר הוא גבוה יותר, והכמות הנמכרת היא קטנה יותר. לכן גם זה תקבולי הממשלה מהמס. תקבולי הממשלה מהמס הם המלבן שסרטטתי כאן, שהוא נפגע כי הכמות קטנה. זה מצב רגיל. עכשיו בוא נראה מה קורה כאשר הביקוש הוא קשיח לחלוטין, ועקומת ההיצע היא רגילה, ועכשיו הממשלה מטילה מס. כשהממשלה מטילה מס, אז עקומת ההיצע מוסטת בגובה S פלוס T למעלה, ומה שקורה לנו כאן, שהמחיר עולה, שימו לב, ל-P1, אבל הכמות אינה משתנה. זאת אומרת שהממשלה לא מושפעת, הטלת המס לא הקטינה את הכמות של המוצר. ואז תקבולי המס של הממשלה הם גדולים יותר, כיוון שאין לנו ירידה של הכמות. אז מה אנחנו יכולים להסיק מכאן? שככל שעקומת הביקוש קשיחה יותר, באופן יחסי, אז תקבולי הממשלה ממיסים יהיו גבוהים יותר, כיוון שהטלת המס לא הקטינה את הכמות המבוקשת, לא השפיעה על הכמות. אז ממשלה תיטה להטיל מס קבוע יותר על מוצרים שהביקוש שלהם הוא קשיח יותר, כמו למשל סיגריות, כמו למשל מוצרי אלכוהול.